בדיוק כשהם איבדו את התקווה, הופעתם פתאום. כשהגעתי לא הייתי לבד, היה מספר אחת. ספרתי ומיד קלטתי שאני מספר שתיים. עוד לא התרגלתי למקומי, וכבר הגיע השלישי. ואני האמצעי, לא מוצא את עצמי תקוע בין שניים, לא מוצא ממקומי. עוד אצא מדעתי כי זה בכלל לא בשבילי להיות האמצעי. מהר מאוד הבנתי שזה חייב להשתנות, כי לחיות בתור סנדוויץ' לא בא בחשבון, כי לאן שהלכתי הם היו שם גם. ואני האמצעי, לא מוצא את עצמי תקוע בין שניים, לא מוצא ממקומי. עוד אצא מדעתי כי זה בכלל לא בשבילי להיות האמצעי. ככל שגדלתי תפסתי שהאמצע הוא המקום הכי טוב, וזה לא היה קורה בלי אחד גדול ושלישי קטן.